להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ובנעימה קדושה כולם כאחד עונים באימה ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות בכל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת השרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקום לאל ברוך נעימות תיתנו למלך אל חי וקיים זמרות יאמרו ותשבחות ישמעו כי הוא לבדו מרום וקדוש פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות בורא רפואות נורא תהילות אדון הנפלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות